בוקר טוב, שמי אפי מתתיהו, והבוקר, 11/8/26, אני עם סרן בדימוס אביחי בקר בביתו שבתל אביב. אביחי היה במלחמה מ"פ ג' גדוד 12 גולני ונלחם ברמת הגולן. נפצע במובלעת באזור חדר. אביחי, עיתונאי לשעבר, משמש כיום כמורה דרך בגרמניה ובתל אביב. אביחי, ספר את הסיפור שלך ונתחיל ברקע המשפחתי. בבקשה. טוב, אני יליד חדרה, בן בכור, 3 ילדים במשפחה. הוריי, אבא הגיע מפולין, היום אוקראינה, אמא הגיעה מהונגריה, היום רומניה. אמא הגיעה לארץ בהיותה בת 3. אבא שלי, סיפור ההתגלגלות שלו לכאן מרתק. הוא הגיע עם הוריו ושתי אחיותיו ב-1934. ב-34 הוא היה בן 13. הם הגיעו לחדרה, כלומר הבית שבו נולדתי זה הבית הראשון שהם נכנסו בארץ ישראל. חיו כאן 2 על פי הסיפור המשפחתי, אמא שלו, כלומר בתיה שאמורה להיות סבתא שלי, לא אהבה את החיים בארץ ישראל, חזרו לפולין, אבל אבא שלי, השהות שלו בחדרה מאוד מצא חן בעיניו, והוא לא פסק מלהרוג להגיע לכאן שנית. אבא שלו השיג לו סרטיפיקט, ובגיל 15 הוא הגיע לבדו לבית בחדרה. ואז פרצה מלחמת העולם השנייה, הקשר עם פולין נותק, הוריו ושתי אחיותיו נרצחו בבלזץ, ואבא שלי נותר יחיד בעולם. זה תחילתו של הסיפור. עכשיו הוא היה, אפשר לומר, אביון, ועל מנת לשחרר את עצמו מהדלות, התנדב לצבא הבריטי. עכשיו שהוא מתנדב לצבא הבריטי, הוא הגיע למה שנחשב ליחידת העילית של הקומנדו הארץ ישראלי. הקומנדו הארץ ישראלי היה מורכב מ-75% חיילים עבריים, 25% חיילים ערבים. הם נלחמו במדבר המערבי, וזכה אבא שלי להילחם נגד רומל ובאריתריאה נגד האיטלקים. חזר לחדרה בתום המלחמה, והבית היה תפוס. הבית היה תפוס, ועד גיל צעיר מאוד, אני חושב שהייתי בן 4 או שהייתי בן 6, גרנו 2 משפחות בבית. להפתעתי הרבה, וזה לא ידעתי, הקשרים עם המשפחה שפלשה לבית שלו, היו קשרים אדוקים, וגם שנים אחרי זה עוד ביקרנו את המשפחה הזאת, הם היו ממש ידידי המשפחה. זה הסיפור של אבא שלי. הוא שירת ב-49, ב-48 זכה להיות בין משחררי משטרת עיראק סואידן. מי שהיה מפקדו זה דובה בלונדיני גרנק. הוא נהרג בקרב בניצנה, כלומר זה היה, בצה"ל זה היה גדוד הפשיטה 89, הגדוד שפיקד עליו משה דיין, והסגן שלו היה השכן של מודי, שם ממש שגר בסמוך, את השם אני זוכר. אבא שלי הורד בדרגה, כיוון שבמלחמת העצמאות הוא לקח שלל. הוא לקח שטיח. ב-49 פגש את אמא שלי בנופש בטבריה. את מי שתהיה אמא שלי. אמא שלי באה מבית דתי אורתודוקסי. כל ילדי גדלה ברחובות. זאת הייתה, הם היו 6 ילדים. כל בני המשפחה עזבו את הדת. אני זוכר סבא כמו באגדות, כמו אליהו הנביא. זהו,
ב-49 ההורים נישאו, וב-51 באתי אני לעולם. זה הרקע. כל זה מתרחש בחדרה, שבילדותי הייתה מושבה, ולימים הוכרזנו כעיר. עכשיו בנפשי, למרות שאני לא חוזר לשם אלא פעם בשנה לביקור שורשים, אני חדרתי. כלומר, אני מסתובב בעולם ששליחותי, אם תשאל, זאת חדרה. כלומר, זאת המחורה, זאת התפיסה שלי את עצמי. עכשיו זה כמו, אתה יודע, איך אני אומר, נחשפים לציון, אבל אף פעם לא להגיע אליה. אז אני נחשף לחדרה, וחלילה לגור שם דקה. זאת חדרה בשבילי, אבל התחושה שאני חדרתי, אפילו בדברים מאוד פשוטים, אני שומע על הרוג בחדרה, בכל מלחמה שהיא, בכל תקרית שהיא, זה מקפיץ אותי. תל אביב שיהיה בבית ממול, זה לא אומר לי שום דבר. לא, לראות לך עד כמה הדברים האלה הם עוצמתיים. אז זהו, מ-74 אני חי בתל אביב. ואני פטריוט תל אביבי. בוא ספר לי קצת על הילדות בחדרה. הילדות הייתה... היינו עיר קטנה, גאוותנו הייתה, הרי צריך ליצור לנו גאוות יחידה, אז היה לנו שיר, ילדי חדרה אנו ידוע לכולם, כי בלעדינו אנו לא יתקיים עולם, כך אני מברך את כל ידידיי עד עצם היום הזה בהגיעם לגיל 70-75, וכדי לתת בנו עוד גאווה, אז אנחנו גם בירת השומרון. ככה סופר לנו, אז זה השומרון הישן, נו, אז הרגשנו שאנחנו מרכז העולם. עכשיו, העיר הבירה אז הייתה זה לעלות, כלומר נסעתי עם אמא שלי לתל אביב, ופעם זה היה כמו מעבר להרי החושך, אבל חדרה היה סבבה לחלוטין, אין לי טראומות. לא עברת מעברה בחדרה? לא, גרנו על סף המעברה. כלומר, אנחנו 2 בתים לפני מעברת ברנדס, אז קבל, והיא הייתה מורכבת מיוצאי רומניה, אלג'יריה ומרוקו. עכשיו, אמא שלי הייתה צדיקה, והיא מאוד סייעה, טיפחה, זה כנראה עוד מימי היותה מורה חיילת במעברת עין שמר. ובעקבות אמא שלי, מאבק הדמים בין המרוקאים והאלג'ירים, אז אמא שלי הייתה בצד האלג'ירי, אז אני עד עצם היום הזה, ומשם גם התחלתי להתאהב במוסיקה, שנקראת ראי, שלימים טיפחתי מסעות בעקבות זמרי ראי. אבל עכשיו אני חושב והחברים היו כמובן ילדי המעברה, כי ממש גרנו בשכנות. עכשיו לא... עד שנגיד החבר הטוב ביותר שלי עד מותו לפני 3 שנים היה חבר עדיין, כלומר עדיין מהמעברה, עד עצם כלומר 70 שנה משהו כזה. הייתה אינטראקציה מלאה בין המעברה לבין... לא, היו כמה מעמדות. היה הדבר ראשון הפרדסנים, זה העשירים. אנחנו לא היינו. לא, חדרה הייתה מורכבת ככה, זה מעניין. היה הפועלים, ילדי הפועלים הלכו לארלוזרוב. זה שם בית הספר. אנחנו ילדי אחד העם, אנחנו מה שאז היה המפלגה, איך אני אגיד? לימים היא הייתה מפלגה ליברלית, אבל בתקופה ההיא אנחנו היינו הציונים הכלליים. אז הם מפאי, אנחנו הציונים הכלליים. הם הלכו לשומר הצעיר, אנחנו הלכנו למכבי הצעיר. ובעצם, אתה יודע, בכל צד משני המחנות האלה משמיץ את השני, עד שבעצם פגשנו אותם בחיים וראינו שהם בדיוק כמונו. וילדי המעברה היו גם בבית ספר הזה וגם בבית ספר הזה, אפשר לומר. אבל נגיד הילדים בהיותי קטן הם היו החברים שלי, ילדי המעברה. למשל,
אני גדלתי עם גדול שחקני הפועל חדרה בכל הזמנים, שולם שוורץ. לא אומר לך. שתי הופעות בינלאומיות. בבית ספר יוצאים בהפסקה לשחק כדורגל, שולם נגד 10. שולם מנצח. אז אנחנו גדלנו גם מיחד. אני חושב שזה המקום הראשון שאם חלילה הייתי לוקה איך נגיד, בכללת הגזענות, אז זה לא קרה לי בחיים עד עצם היום הזה, כי גדלתי, כולם היו שונים. כלומר, לא הכרתי עולם אחר. זהו. שלב ב' היה בגולני. כלומר... נגיע לגולני. כן, כן. מה ההורים עשו? מה הם עשו? אבא שלי היה במפעלי נייר, חדרה, הוא הקפיד, אם כבר, הוא הקפיד להגדיר את עיסוקו כפקיד. עכשיו, אני מיד ארחיב בזה, הוא היה מנהל המחסן של מפעלי נייר חדרה. בחדרה היו שני מפעלים גדולים, אליאנס ומפעלי נייר. הוא עבד במפעלי נייר, ואנחנו היינו מנדנדים לאבא, אבא, אתה לא פקיד, פקיד זה נשמע רע. לא, הוא תמיד, בכל מסמך, בכל דבר. עכשיו, אבא שלי, עוד ברברוסקה, שם הוא נולד, בפולין, הוא ממקימי סניף ביתר. עכשיו, אף פעם לא היינו ביתרים. למרות למשל שבגדוד 89 זה היה גדוד של הלח"י, יוצאי הלח"י, ואבא שלי היה שם, ולכן הוא שוייך אחרי המלחמה על ידי ההסתדרות, הוא לא קיבל עבודה כמה שנים והיה צריך, היה די מסכן, היה מסכן, גם לא הייתה לו משפחה וגם לא הייתה לו עבודה, אל תשאל. זהו, אבל אף פעם לא גדלנו באיזה תחושה שהיינו המנודים או הנרדפים. מה אמא עשתה? אמא עקרת בית, כן. איך סך הכל היית מגדיר את הילדות שלך? היה בכיף. כל היום כדורגל. היה נהדר. תנועת נוער? מכבי צעיר. מה עשיתם שם, פעולות? כן, אותו דבר. תאר לי איזה... אני לא זוכר הרבה. לא פעולה ספציפית. מה הייתם נפגשים? שלישי ושבת? אני חושב. זה... לא הייתי עמוק בתוך העניין. ממש, אז אין לי זיכרונות יותר מדי. הזיכרונות שיש זה ממכבי חדרה. כלומר, גם קבוצת כדורגל, גם קבוצת כדורסל. אז שיחקת גם כדורגל? לא, הייתי אוהד. לא היית ספורטאי? עוד נגיע לזה. הייתי אוהד, אבא שלי תקופה מסוימת היה יושב ראש מכבי חדרה, קבוצת הכדורגל, והוא התפטר על רקע זה שמכבי חדרה מכרה משחק מאחורי הגב שלו. כבר אז זה התחיל? בוודאי. שאני מספר לבן שלי פעם, מה, היו מכות? מה לא היה? היום יש מכות בקהל, אז היו מכות כל הזמן בשחקנים. זה ההבדל. אני ראיתי פיצוצי משחקים מפוצצים במכות. ראיתי, אני זוכר משחק נגד בני נצרת עם המקלות של הקרן, רודפים אחרי השחקנים שלנו, הכל. ובחדרה היה דרבי, הפועל חדרה, מכבי חדרה, הם היו הקבוצה הבכירה, אנחנו היינו תמיד בליגה השנייה, הם גם עלו לליגה הלאומית, אבל בליבי אני מכבי חדרה, קבוצה שלא קיימת. כן. אתה אישית? הייתי תלמיד בסדר נגיד בשליש העליון, אבל את השוק בלימודים קיבלתי שהגעתי לריאלי וראיתי שבעצם לא למדנו כלום. כלומר, נגיד במה שנקרא חשבון מתמטיקה, אולי למדנו שאחד ועוד אחד זה 2, לא יותר. ואז אני מגיע לבית ספר המטורף הזה, ומה הולך פה? מה משך אותך להגיע לריאלי? לא רציתי משהו אחר, דבר ראשון. כלומר, וזה לא בדיעבד, זה הדבר המעניין ואני לא יודע מאיפה קיבלתי את זה. רציתי משהו אחר, לא רציתי להיות בתיכון חדרה.
תיכון חדרה, לא בגלל שהיה לי משהו נגד תיכון חדרה, לא, רציתי מסלול לא שגרתי. אז קודם, נגיד, בכל תהליך יש דחיפה ומשיכה. אז הדחיפה, רציתי משהו אחר. עכשיו, לא ידעתי הרבה. אמרנו, חדרה פעם הייתה רחוקה אגב, עד היום שאני שומע על אנשים בני גילי שבגיל, למשל, נסעו ללמוד בחול. אמרתי, איך הם ידעו שיש דברים כאלה? אז זה, הכוח הדוחף, רציתי משהו אחר. הכוח המושך, שנה מעליי, היה תלמיד, שמו צבי קנטור, הוא סיים את שירותו בצה"ל תת אלוף, והפרסומת של הפנימייה הייתה חוברת שחילקו אותה בבתי ספר, הוא היה על השער עם חצוצרה. וואו, צביקה. אז אמרתי, גם אני רוצה. ושתיים, כנראה בלי שאבא שלי סינן לי יותר מדי, אבא שלי אהב שיש ממשיך במשפחה כלוחם. כלומר, זה גם להיות בריאלי, שזה בחיפה ואתה חדרתי, כן. וגם תנאי פנימייה. ברור, זה לעזוב את הבית. אני עזבתי את הבית בגיל 14, דבר שלא נתתי לילד שלי לעזוב את הבית בגיל 14. למרות שהחוויה שלי מהפנימיה היא חוויה מזוככת. היו אחים ואחיות בבית? שתי אחיות. כאשר האחות הצעירה, הפרש של 14 שנים ממני, נולדה בשבוע הראשון לשהותי בפנימיה. והאחות השנייה, שרית, כלומר, הצעירה שמה תמר, שרית אחות מספר 2, היא כן, היא בהפרש 5 שנים ממני. עוד דברים על אמא שלי שרק נודעו לי בדיעבד. אמא שלי בגיל 14 מתה אמא שלה, ואז היא נשלחה, הם היו משפחה מרובת ילדים, אמרנו 6, היא נשלחה ללמוד בבית צעירות מזרחי כאן בתל אביב. מקום שכל פעם שאני עובר שם, הלב שלי ככה מתחמם. איזה יופי אמא למדה שם. היום זה מרכז אריק איינשטיין. כי כל פעם שנסענו לרחובות לסבא, אז הייתה שם אישה, אז אני חשבתי שזאת סבתא. וצריך הייתי הרבה שנים כדי להבין שאחותי שרית נקרא על שם אמא של אמא שלי שנקרא שרה. ואז מתחיל הפרק הזה של בית צעירות מזרחי. עכשיו, אני קרוי אביחי, שזה הברקה של ההורים שלי, כי נולדתי אביחי, ואני אומר, זכיתי במתנה, כי אני אומר, מאיפה היה להם החוש הלשוני הזה, כאשר הם ביקשו להנציח 2 אנשים, אחד את חיים, שהוא אבא של אבא שלי, כלומר הסבא שלו היה לי, והשני הוא אברהם. אברהם הוא אח של אמא שלי, שנהרג בשירותו בצבא הבריטי במצרים. הוא נהרג בתאונה. הם לקחו אברהם חיים, נשמע נורא גלות, ועשו מזה אביחי. עכשיו, עבור הוריי, וזאת התחושה שאיתה אני מתהלך בעולם עד היום, דור ראשון לקוממיות. בבית דיברו רק עברית, מההתחלה עד הסוף, והכל מתחיל, כמו שאמרתי לך, בשם שלי, אביחי. זה הרקע המוקדם. אני והוריי היינו יחסים מצוינים. קצת על הפנימייה, איך הרגשת בפנימייה? היו לך חברים מחדרה בפנימייה? לא, תראה, אם אני לוקח את חשבון, נגיד עושה את המאזן של הפנימייה, אז קרה משהו, אני חושב, די מפתיע. אני בפנימייה לא הייתי בולט. אבל נגיד בחשבון לאחור, העדה של הפנימייה, של תקופת הפנימייה, אצלי, כשאני מדבר עם החברים שלי, היא הרבה יותר גדולה מאשר רבים מהם.
כולל מהבולטים יותר. ומה הסיבה על דעתך? אני לא יודע, לא פענחתי את זה. כלומר, אם תשאל אותי על הפנימייה, אני אגיד לך חוויה טהורה. עכשיו, הלימודים, החברותה, הפעילות הצבאית. אז הנה, נתחיל. אז דבר ראשון, היה לי שוק תרבותי שהגעתי לריאלי, באמת בחדרה. עברתי את אותה חוויה כמו שהבן שלי עבר פה בריאלי, בגימנסיה. זה בגיל הרבה יותר מאוחר, שבית ספר היה זה חברים, לא לומדים שום דבר. ואז הגעתי לריאלי. מתמטיקה, איום ונורא. אנגלית, מי בכלל לימד אותנו אנגלית? כל המקצועות. אז בשנה הראשונה, אני מדבר עכשיו רק על לימודים. אבא שלי נסע הלוך וחזור לימי הורים. ואז, כמו תמיד, צריך מישהו שיאמין בך. והייתה מורה שקראו לה אביבה לנדמן. בעלה היה לימים עמוס לנדמן, מנהל נמל חיפה. והיא לקחה אותי תחת חסותה. ובשנה השנייה כבר קיבלתי כוכב שוחר. כוכב שוחר בפנימייה זה תלמיד מצטיין. ומאז הייתי מאלה שאוהבים ללמוד. כמו שאשתי אומרת, אתה הגבר הראשון שפגשתי שאהב ללמוד. אבל התחלתי, זה היה יום ונורא. לא היו מבחני קבלה? בטח, היו אז איך עברת את המבחנים האלה? מה, עזוב אפילו בלימודים. מה, אתה יודע איך, טוב, זו תמונה שאני מוצא את זה בהרבה, היינו 700 איש, קיבלו 70. עכשיו, כולם נראו לי מפותחים וגדולים. עזוב פיזית. מה? לא, רגע, לימודים, אתה אומר שלא למדתם בתים. אז אני אומר לך, אז לא, פיזית נורא חשוב, כי נגיד שאני חוזר מהמיונים, אין סיכוי. אבל כנראה, מה שחשבתי שהנחיתות שלנו, ילדי חדרה, היא הרבה יותר ניכרת ממה שהיה באמת. אבל שנה ראשונה הייתה איומה. לא צבאית, כל האימונים שעשו לנו. עכשיו, נגיד, אם אתה מרגיש שאתה איזה לא הכי... אז אתה מוצא לך את האפיק שדרכו תצטיין. ואז הייתה בפנימייה ריצת 2000. הייתה ריצת 2000, סיימתי מקום 27. אמרתי ככה, אני אהיה פה ראשון. וזה היה הרגע שממנו צמחתי להיות אלוף הנוער בריצת 800 מטר לשנת 1969. ממקום 27 בפנימייה. מה זה, כוח רצון? תראה, כמו הרבה דברים, אם אני מנתח אותי, היכולת שלי, נגיד... אבל היכולת האמיתית שלך זה מקום 27. אז אני אומר... איך הפכת להיות מקום ראשון? לא, אז אני אומר בהרבה תהליכים שעברתי בחיים, היכולת היא 7, משהו כזה. זכיתי בנחישות שאין כמותה, בכל דבר, בכל תחום. וגם למשל, שאני בוחן את עצמי, למשל, אני עושה ספורט בלי סוף. אז עכשיו ספורט אני תמיד עושה ככה, יכולת, אז היכולת שלי בספורט היא 3. לב ריאה, לשמחתי 8, היום גם עשיתי סקר, 9. אבל נחישות, רבק. 10 קטן עליי. אז... ואז היה לי מסלול, כלומר גם הייתי תלמיד טוב, גם אהבתי ללמוד, אם כי הלכתי למגמה שבטח גם אודי סיפר לך, חברתית. לא, מי מתמודד עם אתגרים גדולים עלינו, אבל היה לי את האפיק שלי. אני עסקתי בספורט, התאמנתי כל הזמן, אחר כך הייתי באגודה, אחר כך תחרויות, וזה היה המוטיב העיקרי. של שנות התיכון המאוחרות שלי. והשיא היה אליפות הנוער. אליפות הנוער בריצת 800 מטר, כן. איפה היא הייתה תחרות? בווינגייט.
כלומר, זו הייתה תחרות ארצית ואתה מקום של... הייתה תחרות ארצית של בתי ספר. קודם זה היה מחוזי, המחוזי היה בחיפה, במגרש הישן של מכבי חיפה, ואחר כך עלינו לארצית כמובן. הריאליה אז היה מעצמה. בשמינית, התחרות הייתה, בחמישית שישית רצו 800 ובשביעית שמינית רצו 1500. אז בשנה הראשונה של ה-1500 נפצעתי, ובשנה השנייה, מקום שלישי, הגעתי בגמר. אם הייתי מגיע ראשון, אז אנחנו הריאליה היינו מנצחים את עירוני ט' שאז נחשבה למעצמה מספר 1. ושלישי היה עמק חפר. איך אתה מסכם את 4 שנים בפנימייה? אז אני אומר, מבחינתי זה היה גדול. חוויה טובה. כן, כן, כן. תאורה, שוב. אם כי בפנימייה, לא, היית מסתכל עליי, אתה קרה. לא הייתי מהגיבורים, אני לא גיבור. לא הייתי מהאמיצים. במפלגה היה מה יותר חשוב, לימודים או צבאיות. אז אני לא יודע אם אמרתי שהצבאיות יותר חשובה. הייתה תינה בין תלמידי הפנימייה לתלמידי בית הספר, מה שנקרא האזרחונים. אני לא דגלתי בהשקפה הזאת. עכשיו זה התפתח גם למכות ודברים כאלה, בטח שלא הייתי בדברים האלה. אני לא הייתי באווירה של האועה, דברים כאלה. לא ראיתי בנו מורמים מעל, וגם כל מה שנקרא האזרחונים האלה, הם היו אנשים חמודים. ואתה גדל בסביבה שהם מוקצים, צריך רק לפרק אותה במכות. אני נגיד תראה, הייתי ילד טוב, בואו נתחיל ככה. הפסקתי להיות ילד טוב, אנחנו נגיע לצבא מקורס מ"פים. אני עוד לפני קורס מ"פים. כן, כן, אני אומר, אבל זו תקופה שאני ילד טוב, אני עושה מה שצריך, בהתאם ליכולתי, אז הנה, בלימודים הייתי תלמיד טוב, בצבאיות הייתי ככה באמצע, בספורט הייתי מספר 1, כן. שנת 67, 6 טעמים, אתה בכיתה י', מה כן, עשיתם? גם אני ממלא עסקים ובהדר בחיפה, כן, כן. אבל אני לא חושב שבניגוד לרבים אחרים, לא הייתי מאלה שרציתי ללכת למלחמה. החבר'ה רצו. ילדים היינו. אתה מסיים את הפנימייה, שנת 69. 69, חשוב מאוד, מסדר הסיום היה ביום שהאדם נחת על הירח. אני רואה בזה אירוע מכונן, ולא יודע אם סופר לך או לא, זה היום שהייתה פעולת שדואן. ובמסדר הסיום צריך היה להיות חיים בר-לב. בשדואן או רק רגע או האיגרין. האיגרין, סליחה, ונהרגו 6 לוחמים. אז הוא לא הגיע, ומי שקיבל את הטקס שלנו היה שמואל אייל, שהיה אלוף ראש אכ"א אז. ובערב הייתה הנחיתה על הירח. עכשיו אנחנו, ואני מדבר על החבורה שהלכה לגולני, אנחנו היינו ילדי יקותיאל אדם. שם קרה משהו מרתק. אנחנו ילדים, בואו נעביר את זה, גם אנחנו כבר נערים, והוא הופיע באין ספור תרגילים שלנו. יש תרגיל של הפנימייה, דברים קטנים, לא משהו, בסוף עומד יקותיאל אדם. עכשיו, היינו עמומים, אתה יודע, עם הקומטה שלו, עם הסיפור, עם האגדות עליו וכל זה. שיחות הוא עשה איתנו. עכשיו, רוחו של יקותיאל אדם
הובילה אותנו את חלק ניכר מהמחזור, שעד אז נהגו ללכת או לצנחנים או לשריון, הובילה אותנו כאיש אחד לגולני. עכשיו, מה, אם מסתכלים על זה במבט לאחור, אתה אומר, רק רגע, הוא נטע עץ שברור היה לו שלא הוא יקטוף את הפירות שלו. כלומר, הקדנציה של מח"ט הייתה 2, אולי 3 וזה. אבל ממש טיפח את המחזור שלנו. וברוח אישיותו הלכנו לגולני. עכשיו, לא רק זה, הוא הכין לנו מסלול יהודי. אני מתכוון, החודשיים הראשונים היינו צוות בסיירת גולני. עם כל הפעילויות של סיירת גולני. מה זה? כלומר, התגייסת ישר אל הטופ. אז זה היה שהיינו כמו לוחמים קטנים. אחר כך הגעתי לגדוד 51 להיות ממקף, וכבר בשנה אחרי הגיוס כבר היינו בוגרי בה"ד 1. כלומר, המסלול עד לקצונה היה מאוד קצר. את בה"ד 1 עשינו בשלמות, לא היה מקוצר. אם אני מבין נכון, טירונות אתם פטורים? היינו פטורים מטירונות, כן. אז איזה מסלול עשית? קורס מ"כים? לא עשינו גם קורס מ"כים. הלכנו אחרי הסיירת חודשיים, הלכנו להיות ממקפים. אני הייתי בגדוד 51, וכלומר סך הכל, אחרי 4 חודשים כממקף, הלכנו לקורס קצינים. התגייסנו באוגוסט, 4 באוגוסט. לא חלפו 6 חודשים מיום הגיוס והייתי קצין. יצא לכם לעשות פעילות בלבנון, או אז התחילה קצת הפתח בלבנון אחרי ש... לא, ובגדוד 51 זה פעם ראשונה, הייתה פעולה, זה נקרא קילה, כפר קילה, שמול מטולה חטפו את שמואל רוזנווסר. וואו, אז הלכנו מה שברבות הימים אמרנו, הולכים לפוצץ מחרשות, כלומר, והייתי על השער של במחנה. לא בשל נועזותי מי יודע מה, תפסו אותי והייתי בשער. עכשיו, שוב, לא הייתי איזה לוחם גדול, ולכן גם בגדוד, גדוד 51 היה אז הגדוד המוביל בגולני. כבר גם לימים כתבתי על זה. אבל כשם שהוא היה מוביל כגדוד לוחם, הוא היה גדוד אלים, זה הולך בקורלציה. אם אתה אלים כלפי האויב, אתה גם אלים כלפי עצמך. המון תאונות, אימונים עם הרוגים, המון אש על כוחותינו, הכל התרחש שם, והכי הרבה מבצעית. אז במבצעית אז, הפעולה הגדולה הייתה אז בית ליף, אני זוכר, בטח שלא הייתי. לא, עוד לא, הייתי... מי היה המג"ד, אתה זוכר? נו, כהן, עוד רגע אני אגיד את השם שלו. אכזר, אני אזכר בשם. קורס קצינים. עם כל הזובורים שהיו, איום ונורא. קורס קצינים, גם עוד שלב מסוים אפילו, אל תדאג, אני מתאושש עוד מעט. שלב מסוים אפילו הגעתי למסדר הדחה, עברתי אותו בשלום, סיימתי בית ג' שזה... וכדי לבסס את הבית ג' הזה, אפילו בכושר גופני, שהייתי מספר 1 בקורס, נתנו לי רק בית ג'. אז, כלומר, עברתי את קורס קצינים כמו עוד מהמחזור שלנו, הודות לחברים. כלומר, הודות לבני המחזור. שהיו כמו, נקרא לזה לחשנים, סיול לסיים. ופה, נגיד, איך שגמרתי קורס קצינים, אפשר לומר, משהו בי התחולל. מלהיות בסדר, התחלתי להיות משוגע. הייתי ממם בקורס מ"כים, העברתי
שני מחזורים, קורס בבזק, אז זה היה, 2 מחזורים של קורס מ"כים סיירות, אצלנו עברו אגוז חרוב ושקד, ושם התחלתי לקבל ביטחון, כולם שם זוכרים אותי, אחר כך נקראתי לגדוד והייתי קצין המבצע, הנה נתחיל, הייתי סמ"פ בגדוד 12, והרגע שעד היום נגיד תבוא ותאמר איפה הגעת לשיא שלך, הייתי קמב"ץ של גדוד 12 בתקופת ג'יבליה. עכשיו, ושם באמת הייתי נפלא, שלטתי במתרחש ביד רמה, היום אני צוחק ואני אומר, תגיד, זה היית אתה? כי הדבר שהכי מדגים לי את האבסורד, שהגיעו חיילים חדשים לגדוד, אני העברתי להם מחנה אימונים, אני אישית לא הפעלתי מחנה אימונים, איך צריך את שיטות הלחימה. עכשיו אני אומר, אני עשיתי את זה, אני חיברתי את התורה, אני הולכתי אותם, זה לא להאמין. אבל שם, זה הפעם הראשונה שראיתי שהמפקדים שלי מטומטמים, ואם כך, אני יכול להתחיל להתחצף, ואני יכול לעמוד על דעתי, ושגם לי יש, איך נאמר? סי. גם שלי יש סי. ומשם אני מפסיק להיות ילד טוב. אני מתחיל קצת להשתולל. אבל חיובי. חיובי. כלומר, אתה לא בתוך המסגרת, אבל לא עושה מעשי קונדס, אלא דברים חיוביים. לא, אבל אני ידוע... מחוץ לקופסה, הייתי אומר. תראה, אני הייתי... כלומר, הרי בצבא, מה אתה צריך? עוד פעם, הכושר הגופני היה מכשיר שלי באמצעותו להראות מנהיגות גם. עכשיו, אסור להסתיר. המנהיגות של הדור שלנו הייתה בנויה, לא היינו צריכים לדעת שום דבר. עכשיו, למה אני מתכוון? לימים הייתי כתב צבאי, נעשה את זה. שם היה צריך גם ידע. להפעיל כלים, להפעיל אלקטרוניקה או דברים כאלה. אנחנו לא היינו צריכים לדעת להפעיל כלום. אני אומר, אנחנו לא היינו... ההישג היה זה לקלוע למטרה. ואז המנהיגות הייתה מנהיגות אינטואיטיבית. היא לא הייתי צריך להפעיל שכל. עכשיו, אני מתייחס אליי אז, גם לא היה לי מי יודע מה שכל. ברגע איך אומרים, השתחררתי והפכה אינטואיטיבית, נהייתי טוב. אז בעזה באמת הייתי, עד היום אני אומר, שמה, היית חזק. ואז אני הופך להיות סמ"פ, כיוון שהתחלתי להיות קצת ברדקיסט, משוגע, אז כל מי שגמר תפקיד קמב"ץ עשו אותו אז בזמנו מ"פ בגדוד, אבל כבר נתנו לי מגן, כאילו אני נפרד מהגדוד, והלכתי להיות מ"פ טירונים. זה לא היה מסלול מקובל. קמב"ץ, שזה תפקיד בכיר, מקבל פלוגה. זכיתי שחיילים באותה פלוגה בגדוד 12 שאני אגיע אליה עוד מעט עשו מרד נגד המ"פ ואז הזעיקו אותי להיות מ"פ, כלומר זרקו אותי מהדלת, נכנסתי דרך החלון. המרד הזה בנה לי את הקריירה. הייתי ממש כבר בחוץ עוד רגע. והקו האחרון שלנו לפני המלחמה היה קו רמת הגולן, ובקו רמת הגולן היה אז דבר שנקרא גלגלות. גלגלות זה נכנסים לתוך סוריה ובודקים אווירות לטנקים, כל פעם היה סיפור אחר, פה בשבת, דברים כאלה.
והיה לילה אחד ששלחו, כל גדוד, היו 3 גלגלות במקביל, וגדוד 51, גדוד 12 וגדוד 13. ואני הלכתי הכי טוב. אף אחד מאיתנו לא נתקל באויב. אבל הביצוע שלי היה המבריק מכולם. עכשיו לא ברור איך, לא משנה. עכשיו קיבלתי ביטחון. ואז אני רץ כל פעם למג"ד ואומר, כלומר, הרכב מנצח לא מחליפים. כלומר, ואז הפלוגה מתעודדת. אבל עוד רגע שנגיע למלחמה, מתרחש, המג"ד הרי לוקח איתו את הפלוגות הכי טובות, ואת אלה שהוא לא כל כך אוהב משאיר מאחור. רצה הגורל, שאותנו שהשאירו מאחור, אנחנו הראשונים שפגשנו אויב. ומשם מתחיל הסיפור של מלחמת יום כיפור, שלשמחתי, בדיעבד, המלחמה שלי הייתה 6 ימים בלבד. כך שאני לא מדבר על זה שלא נהרגתי או דברים כאלה. סיימתי את המלחמה כשאני נפצע, כשאין לי אף חייל לא נפגע, גם לא נשרט, שזה נותן לך תחושה טובה. ו2, לא עברתי את הדרמה הגדולה שהפלוגה עברה, ושם היא גם סופגת את ההרוגים שלה. רגע, אני רוצה לפני זה. כן, כן. איפה תופסת אותך בדיוק המלחמה? זה סיפור משעשע. אז בוא תשעשע אותנו. בעוד הסורים מורידים את הרשתות, הפלוגה שלנו הייתה בפארק הירקון, פה, על יד הבית. עכשיו, זה עוד קיבלתי נקודות מהפלוגה. תל אביב, וואו, איזה פלוגה, איזה מ"פ. אני עזבתי את גזרת דרום רמת הגולן, תל סאקי, העברתי לנחל, גדוד 50, 4 ימים לפני המלחמה. כך. ולאן? לתל אביב. פלוגת חלוץ לקלס גולני, אנחנו היינו הבימוי אויב, המקהלה של יורם גאון. עכשיו, אנחנו בתל אביב, חיילים מבסוטים, איזה מ"פ גדול, הביא אותנו לתל אביב, והסורים מצחצחים את הנשק. כן? פה, על יד הבית, איפה שאני נמצא עכשיו. כל ההליכות שאני עושה בפארק, אני עובר, כאן התחילה המלחמה, בצל החורשה. לאן אתה עולה? אתה עולה לרמת הגולן? לא, אז טוב, יש את ההזקה, מגיעים האוטובוסים, אנחנו עוזבים פה, נוסעים לראש פינה, שם כל הסיפורים מתלכדים, כי כולנו התכנסנו בראש פינה, ואז שמענו אחד שהחרמון נפל, ו2 שחושניה נפלה, ובחושניה היה האימון האחרון שלנו של הפלוגה. עכשיו, תצילנה אוזנינו, על מה מדובר? זה היה קשה. אז אמרתי, המג"ד לוקח 2 הפלוגות הבחירות שלו, משאיר אותנו עם עוד פלוגה ככה מאחור, ואני מקבל לאבטח את מחנה נפח. עכשיו, אני יודע מה מתרחש, לא ידענו. אנחנו ביום ראשון, 7 לחודש, או כבר יום שני? לא, ביום הראשון. ביום ראשון לא, המלחמה מתחילה בשבת, יום כיפור, מה זה היה? למחרת. אנחנו נפרסים על הגבעות, כמו שמתבקש, ולפתע אני רואה טנקים, המראה הראשון שהיה, על ציר הנפט, לנגד עינינו, טנק עברי שלנו, הטובה מתגלגלת באוויר ככה. מה הולך פה? זה היה, כמו שאמרתי, לנגד עיניי, אני חושב מרחק איזה 300 מטר, אני רואה טובה, ממש אני זוכר, כך מתגלגלת באוויר. לא סיפרו לנו שאלה הדברים. טוב,
אבל, איך אני אגיד, עדיין אני ללא מורא, אבל משהו פה בתמונת עולמי, עוד אחרי החרמון נפל, חושניה וכל, משהו פה לא מסתדר. ואז מגיע הרגע. אני רואה, היום אני יודע, מכיוון הגבעות של חושניה, אני רואה 2 טנקים סורים, עולים, ואז הבנתי כבר שהם זה סורים, זה לא טנקים שלנו, עולים, ומתחילים לשלוח לעברנו, היינו עם 7 זחלמים, טנק, מתחילים לירות. מה עשיתי? אמרתי לכל החיילים לקפוץ מהזחלמים ולתפוס מחסות. עכשיו, פה קורה הרגע הסוריאליסטי ביותר במלחמה. בערך שבועיים לפני המלחמה קיבלנו שקי שינה חדשים, שזה היינו, אני חושב 3 פלוגות בכל צה"ל קיבלו את זה. החיילים, בעוד הסורים יורים עלינו מימין ומשמאל, ורצים לזחלמים מהמחסות שלהם, לא לקחת ארגזי תחמושת, אלא להציל את שקי השינה. זה תמונה מתוך מש. עכשיו, ועוד אחד. הם הדליקו 3 מתוך 7, ואז אני בקשר עם רפול, שהוא היה מפקד האוגדה, התברר לי. אני שואל אותו מה לעשות, אומר לי, יישאר במקומך. פעם אחת, פעמיים, 3, יישאר במקומך. ואז אני מבין מהקשר שהוא עזב את נפח. אמרתי, הוא עזב את נפח? אני בורח, לא נסוג. אמרתי עכשיו זה הרגע, איך נאמר, השנוי במחלוקת. כי אני עושה לך קפיצה, יום אחד מגיעה אליי מטיילת בברלין, עוד מעט תראה את הקשר, אבא שלי סיפר לי שאתה גיבור. אמרתי, על אותו מעשה, יש כאלה שאומרים שאני שפן, על אותו מעשה. ואז אני אמרתי, הוא ברח, אני בורח. אני לא נשאר פה לבד. ושוב, תזכור, הם מדליקים אותנו. ואז אנחנו זוחלים, עוברים מתחת לגדרות של נפח בזחילה, ואני מוציא את כל הפלוגה למסע בריחה, שהגיע עד 2 קילומטר מנפח, המחנה הראשון שיש שם, אני אזכר איך קראו לו, ושם עומד כל צה"ל, ככה בשלווה, בסבבה שלהם. מה הולך פה? לאן אתה בורח? אתה בורח מזרחה לכיוון הירדן? לא, סליחה, מערבה? כן, על הכביש שעולה מגשר בנות יעקב. סליחה, מערבה התכוונתי. הוצאתי את כל החיילים משם בעצם בשלום. אף אחד לא נסרט, לא נפגע, לא שום דבר. עכשיו, כשאנחנו רצים במחנה, טנקים סורים, איך אומרים, רודפים אחרינו. ואז יש את הפרשייה של אפי פיין, שיש אומרים אמת ויש אומרים סיפר סיפור איך הוא מחסל טנק סורי בתוך המחנה. עד היום לא ברור אמת או לא אמת. איפה המג"ד באותה תקופה, באותו אירוע? המג"ד עם הפלוגות שלו ועוד לא קורה כלום. אתם הפלוגה שנשארה מאחור. 1 מ-2, כן. שבעצם אנחנו מחפשים את המלחמה. ואין לך קשר אלחוטי עם המג"ד? עדיין לא. אני עצמאי, אני של רפול במקרה הזה. עכשיו לפני זה, עוד בבוקר של אותו יום, שולחים אותנו, זה צומת, נקרא צומת קצביה, היום יש שם אנדרטה, לא זוכר לאיזה גדוד, לחלץ פצועים. אני מגיע, זה פעם ראשונה בחיים שלי, מלבד הלוויות בחדרה, שראיתי מתים. כלומר, אלומקות, כמו בספרים, אלומקות, אנשים מחוסים, אז היו שם פצועים, לקחנו אותם לנפח, היו הרוגים, לקחנו כמה מהם לנפח על הזחלמים וכל זה. פתחתי בסערה.
אז זה היה היום הראשון. טוב, אנחנו נשארים שם, ואז אני מקבל פקודה שהסורים הולכים להנחית במסוקים כוחות, תמיד, לסורים אף פעם לא היו חיילים רגילים, תמיד זה קומנדו. ותמיד זה המשמר הנשיאותי, אין חיילים רגילים. הם עומדים לנחות אגב, ההתראה שאנחנו קיבלנו שהיינו על הגבעות, זה שעומדים לנחות מסוקים לפשוט על מחנה נפח, דבר שקרה, לא בגזרתי. כלומר, גם זה היה אירוע שגדוד 51 וסיירת מטכ"ל נתקלו בכוח הזה שהונחת במסוקים. באותו יום, כלומר נגיד 500 מטר מהמקום שהיינו, אבל לא באותם שעות. ואז הם עומדים לנחות ולפוצץ את גשרי הירדן, אז אנחנו נשלחים לשמור בלילה על גשרי הירדן. לא קרה שום דבר, ובבוקר אני שומע את עדי הקרב החרמון, הראשון, 8 באוקטובר. אני שומע, לוקח את הפלוגה, בורחים מהמשימת גשר בנות יעקב וגשר הפקק וכל זה, נוסעים לחרמון. נוסעים לחרמון. נוסעים זה עם הנגמשים שלכם? כן, כן, עם מה שנשאר. נוסעים לחרמון, ותמונה שהיום אני צוחק עליה, אז הייתה מזעזעת. אנחנו נוסעים, הם נסוגים, חשבתי שאני יכול לעזור משהו וזה, הם נסוגים, ואני זוכר, אל תעלו, אל תעלו, אל תעלו, ככה עושים לנו. ואנחנו עולים, עד שבעצם לא יודע מי אמר לנו, שאנחנו נהיה קו המגע עם הסורים, אבל כשאין מגע בעצם. כלומר, נסוגים, אנחנו נהיה הקו האחרון, זה בין מג'דל שמס לסורים שנמצאו אז על החרמון, אחרי שהם כבשו את המוצב. ואז אני חוטף את ההפגזה, הנוראית בחיי. נצמדנו לסלעים ויצאנו כולנו בשלום. בלילה היינו באיזה מוצב ליד מג'דל שמס. בבוקר אנחנו שומעים את עדי הקרב של פלוגה א' מגדוד 12 בבוקעתה, ששם נהרג גם המג"ד. אנחנו רצים, אנחנו מגיעים לסוף הקרב. חיילים בוכים. זה הקרב גם שסיירת הגדוד שלנו, אני לא הייתי, אנחנו הגענו אחרי שהקרב בעצם נגמר. זה הסיפור על סיירת שריון, סיירת 7, שבאה כמו לעזור. אתה מכיר ברמת הגולן יש את האנדרטה שלהם, על יד בוקעתה. אז הם באו לחלץ אותנו, ובדרך עלו על מערב של הסורים, ועוד רגע הייתי אומר, טבחו אותם. הם היו... אז שוב, זה קרב שלא היינו שותפים לו, ואז כינסו את כולם ביער, זה נקרא יער אודם, לקראת קבוצת פקודות כניסה לסוריה. טוב, יש לנו מספר מוגבל מאוד של זחלמים, אומר לי המג"ד, תעשה נבחרת. ואז היה מראה בלתי נתפס, חיילים שבעצם אמרנו להם להישאר, זינקו כמו דגיגים לתוך הזחלמים, ואי אפשר היה להוריד אותם. אז נסענו נגיד, אמרו 10 לזחלם, היינו 20 לזחלם. והגיעו גם אנשים מהבית, היה מיליון. מה שאני זוכר זה את הנאום שלי. שיה פייגנבאום. אני אמרתי להם, תשמעו, התחלתי שרשרת הגבורה, מתחילה עם המכבים, עוברת לאבא שלי, נגד רומל, ומגיעה לפלוגה ג' גדוד 12, מלחמת 6 הימים, תל פחר. ואני אמרתי להם, הבדל אחד,
אנחנו לא נהרגים, אנחנו חוזרים הביתה. כולנו. ואמרתי, עוד הקדמתי ואמרתי, אני שמח מאוד שעד שאני נפצעתי, אף אחד לא קרא לו שום דבר ולא ראיתי הרוג בחיים שלי, מהפלוגה שלנו. אנחנו נכנסים לסוריה, נוסעים, יורים, לא קורה שום דבר, מתקדמים לכיוון, אמרתי, מקום שנקרא מזרת בית ג'אן, מאבטחים בלילה חניון של חטיבה 7, פחד נורא, כי המשמר של חפז אל-אסד וכל זה, אח של אסד, איך קורא לו? רפעת אסד. רפעת אסד, מתברר שהיה דבר כזה, מגיע הבוקר, ממשיכים לנסוע, מזרחה, עוברים את חדר, ואז התקפת מטוסים. עכשיו, אבא שלי, מהמדבר המערבי, תמיד סיפר לי את הסיפור על מה הפחד הגדול, יורדים עליך מטוסים. עכשיו, אני ראיתי מטוס, 2 מטוסים שעשו עלינו פעמיים סיבוב בגובה התקרה. ראיתי את הטייסים. ראיתי, עכשיו, וזה בעצם סיפור הפציעה שלי. המטוסים האלה בסופו של דבר הרגו 3 ופצעו 6, לא מהכוח שלנו. ואחד החיילים, שגם הבאתי אותו לפלוגה מהגדוד, מהטירונות, נהג לא כפי שלימדתי אותו. והוא רדף עם המקלעון שלו אחרי המטוס. והוא מעד. וכשהוא מעד, הוא פגע במ"פ, ברץ מ"פ, ובמ"מ רמי אובדובסקי. וכך נפצעתי. פגע לך ברגל? פגע לי בשתי הרגליים, אחת ריסק אותה לגמרי, השנייה ממש כלום. הייתי הפצוע הבכיר, רצו אליי, הדוקטור, טופלתי, לא הרגשתי שום דבר, לא כאב, אבל הרגשתי שעולמי אוזל ושככה מתים. עכשיו, הרגל היא הייתה ככה. כלומר, אם זה הציר היא הייתה ככה, ופה עוד פעם, תמיד אנחנו אומרים כמו בסרט, אני ידעתי מה יקרה. כלומר, אני שבראש שלי חרוט הסרט מש, ידעתי שעכשיו ירדו המסוקים, והם ינחתו, וירוצו עם האלונקה, ויכניסו אותי, והכל יתרחש בדיוק כמו בסרט. ואז באמת זה מה שקרה. אחד, הם היו 5, אחד נשא את הרגל שלי, שיצא בעצם מהציר שלה. כלומר 4, ואיבדתי את ההכרה במסוק. התעוררתי שוב בפוריה, במיון, ואז התחילו 8 חודשים שעמדו בסימן המאבק על הרגל שלי. תראה, אני אגיד לך משהו שישמע לך בשמיעה ראשונה מוזר. כלומר, 2 דברים. אחד, לא מתאים לי להיות קטוע. לא מתאים לי. ולמזלי, הרי הגעתי למיון וזה כמו, אתה יודע, טינג, בוא נגמור עם זה מהר. והיה רופא, צדיק, שאמר, זה רק ידעתי בדיעבד, לקטוע אפשר גם מחר. ובצורה הזאת החזיק אותי 8 חודשים. עכשיו, אני לא ידעתי את האמירה הזאת, זו אמירה שתמיד הוא אמר להורים שלי. עכשיו, אני באופוריה בבית חולים. זה היו 8 חודשים נפלאים, שמתוכם רק 3 שבועות סבלתי. אמרתי, כשנפצעתי, ירד שקט, לא כאב שום דבר, כלומר כבר מילאו אותי במשככים כשנפצעתי. היה טוב, אבל שמו עליי סמיכה, ובאמת חשבתי ככה מתים, אבל שום פחד, שום דבר, והשקט הזה שיגע אותי. ובבית חולים, אחד, הייתי בכיר,
נפצע בקרב, ו3 אני נחמד. טופלתי, אין דברים כאלה בעולם. אין דברים. כלומר, כל תשומת הלב שהייתה, הופנתה אליי. ואני גם יודע לקחת תשומת לב. כלומר, גם לרכוש אותה. עכשיו, מתי היה החלק שסבלתי? הדבר הראשון שעשו זה כמו להחיות את הרגל, ורק אז אפשר להתחיל לטפל בה. אז הרגל שלי הייתה, הרגל ימין הייתה במין אמבטיה כזאת של חומרים, שהמטרה הייתה רק להחזיק אותה. ולא נגעו בי. ככה שכבתי 3 שבועות, לא נגעו בי. עכשיו אין לי מושג בכלל מה המצב, אבל אני רואה, היא כחולה, היא ירוקה, היא סגולה, צבעים שלא יאמנו, אבל אני כל הזמן תשומת לב סביבי, מקבל את האוכל הכי טוב, אל תשאל. החיות עושות לי טוב, אין, מסחרר. פשוט אני במש. הסבל היחיד, וזה היה נורא, עשו לי השתלה, לקחו עצם מפה, נטעו אותה כאן, והיא בעצם עשתה את החיבור, ואפשר היה לעקוב את זה אחר כך, לראות את זה דרך הרנטגן, בתקווה שהעצם תיקלט, תצמיח רקמה, בעצם לא יודע אם זאת המילה, ותעטוף ותחבר בין החלק העליון והתחתון. ולאושרי זה צלח. עכשיו אני בבית חולים, לא היה לי מושג ממה קורה סביבי, עד כדי כך הייתה לי אני נותחתי 9 פעמים. הלכתי לניתוחים כאילו זה בילוי. עכשיו לא היה לי, כלומר לא הבנתי על מה מתרחש, אבל כל הזמן הייתה תעסוקה. כל הזמן התרכזו בי. היה נפלא. ולא סבלת מכאבי תופת? אני אומר 3 שבועות נוראים, שאז שעשו לי את ההשתלה, כל תזוזה הכי קטנה שלי, צרחתי, ולכן גם לא יכולתי להוציא קול מהפה, כי גם פה, ואז אני שכבתי כמו ככה. אל תצחיקו אותי, אל תדברו איתי, אל תגרמו לי להגיב, זה היה נורא. אבל בתוך השלם, אני אומר 8 חודשים, 3 שבועות, זה הלך לאיבוד, ממש הלך לאיבוד. אבל זה היה, 3 שבועות האלה היו נוראים. אגב, שהגעתי לבית חולים, אני זוכר את המיון, 1.5 יום הייתי כנראה בחוסר הכרה, ואז אני מתעורר בחדר, נותנים לי טלפון, דבר עם ההורים. אחרי כמה ימים זה? 1.5 יום מהפציעה. וכמו שאמרתי, הוגדרה כבינונית. כלומר, לא הספקתי לאבד יותר מדי דם, כי ישר, על השנייה טופלתי, ולמשל, גם, נגיד שאמרתי, גם המג"ד שלנו נהרג מאיבוד דם. אבל הוא פונה ברכב, והוא נפצע במקום קריטי, ולא כמוני, במקום עכשיו, אני מהרגע הראשון, עוד דבר שעזר לי לעבור את האשפוז בשלום, נקרחתי אחר דמותו של המנתח דוקטור חנן וייסבורט. ועד כדי כך שאמרתי, אם הוא יגיד לי לקפוץ מהגג, אני אקפוץ מהגג. כלומר, ואני יודע, וגם הוא שיתף אותי בזמנו, בזה הוא לקח אותי study case. ואיתי הוא רץ הוא פיתח איזו שיטה שאז הייתה ראשונית, ואני הייתי הדוגמה שלו שאיתה הוא גם רץ בעולם והראה את הניסוי. ואז, עכשיו פוריה, זה בית חולים על הפנים. וכל פעם ניסו למשוך אותי, בוא תעבור לרמב"ם, תעבור לזה. ופעם אחת נכנעתי, ונסעתי לסקנד אופיניון בהדסה. אני מגיע להדסה, אומר לי הפרופסור, אתה מקבל את הטיפול הכי טוב בעולם. מה באת? אמרתי, אני יודע שאני מקבל את הכי טוב.
אבל דחפו אותי, ואז ידעתי שיותר טוב מזה לא יכול להיות כך, מה יותר מזה? כאשר אני יודע שכל בית חולים אחר היו קוטעים אותי, ואחרי 3 שבועות אני בחיים כבר שמים לי... הייתה לך חברה באותו זמן שתמכה בך? כן. הייתה לי חברה, זאת הייתה חברה השנייה בחיי, כן. עם בנות התחלתי רק בגיל 18. לא יודע אם רק, אבל כן. וחי, אתה יודע, כשאתה רואה עכשיו, לא עלינו, את כמות הפצועים ואת הצילומים מתוך בתי החולים וחדרי הפיזיות, בוא תשווה את זה רגע. אז בוא אני אגיד לך. ואת זה תפסתי מהשנייה הראשונה. אשראי שהייתי בן 72 שפרצה עכשיו המלחמה ולא בן 22. למה? כי כך את אותי במה שמתרחש 3 שנים במדינת ישראל, אני מת. זה ברור לגמרי שאני נהרג. עכשיו למה? לא שאני לא יום כיפור הייתה מלחמה חפיף או דברים כאלה. כי מספר המפגשים עם אש היום ללוחם או מ"פ, נגיד כמו שאני הייתי, הוא לאין שיעור ממה שהיה לנו. אז אמנם זה מלחמה גדולה, דברים כאלה, וגם אם הייתי בכל ה-22 יום. פה זה עוד רגע הייתי אומר עניין של יום. אז הייתי גם נהרג, ואת זה ידעתי אחרי שבוע-שבועיים. אז אמרתי... אני רציתי דווקא להתרכז במה שאתה רואה בטיפול. לא, אז הנה. עברת שיקום, עברת פיזיותרפיה, הכל פרימיטיבי היה. אני שומע על הרוגים, לא מזיז לי. חכה. איך אומרים? אדם קרוב לעצמו. עכשיו אני אוהד הפועל תל אביב בכדורסל, השנה לא, אבל שנה לפני, ולפני כל משחק הביאו פצועים קיבלו תשורות ודברים כאלה. שאני רואה קטוע, היית אומר, אביחי, מה קורה לך? אני לא עמדתי בזה. לא עומד בזה. לא מסוגל. אתה רואה, האיש מתחיל, נעשה לא שקט. תספר לי על 100 הרוגים, יושב, נו, בסדר, נהרגו. רואה קטועים, הולכים עם הקביים או עם הפרוטזה, אני לא עומד בזה. טוב, אז בעקבות פציעתי, מעבר לאחוזי הנכות הלא מעטים שאני קיבלתי, אז הגעתי לתל אביב, התאפשר לנו לימודים חינם, ואז הגעתי לאוניברסיטת תל אביב. ללמוד תואר ראשון בהיסטוריה של עם וארץ ישראל, לימים צירפתי לתואר שני בלימודי ביטחון, וזה מ-74 אני בתל אביב, ואיך אני אגדיר את זה? אני פטריוט, תל אביבי. אוהב את העיר הזאת, לא מסוגל בלעדיה. אני אתן לך עוד משהו, כי זה חשוב, כי זה נקודת ההשקפה שלי על הרבה דברים. ברגע שיכולתי עוד לצאת כלומר שכבר יכלו להוציא אותי מהמיטה, אמרו היו 2 דברים. אחד, אמרתי אני רוצה לראות את הפלוגה. אני מגיע לפלוגה, הכל מתנהל, תהיי איזה יופי. אני אומר לעצמי, אביחי, איזה כיף, לא צריך אותך. כמו אבן הגולה מהליבי, במקום להתייאש ונגיד, העולם מתנהל בלעדיי, לא צריך אותי. אמרתי, איזה יופי, שקט. אז זה היה הרגע מאוד חשוב, אפילו אני אומר, בחיי, שעם הפרק הזה אני גמרתי. אז בתל אביב, השנים הראשונות הלא מעטות, אני פעם ראשונה הלכתי לעבוד וקיבלתי משכורת בגיל 33. חייתי כמו נסיך. היו לי את כל הקצבאות שקיבלתי, תגמולים, דברים כאלה. היה סבבה.
עולמי המקצועי התחיל כשסמל מחלקה בעבר פגש אותי 2 רחובות מכאן. בהתחלה הגעתי עם קביים כמובן, נפלתי, אל תשאל, לא היה נעים. פגש אותי ברחוב, אמר אני פותח עיתון, קראו לעיתון הזה מבט ספורט, אני רוצה שתכתוב אצלי. אמרתי לו, רמי, קראו לו רמי רוטולץ. אמרתי לו, רמי, אני לא יודע לכתוב. ואז הוא אמר ממשפט יפה, אהבה תחפה. כלומר, אתה תכתוב בהתחלה מתוך אהבה, ואחר כך תכתוב עכשיו, למה אמרתי אני לא יודע לכתוב? כי ניסיתי לזכור את כל, נגיד, מסכת חיי, לא כתבתי לאלון בית ספר, לא כתבתי בשום שלב, זאת לא הייתה המדיה שלי. אז נכנסתי לעיתונות דרך הספורט, בסוף המעגל, 25 שנה אחר כך, סיימתי את זה בצבא, שאלה היו 2 הנושאים בעצם שטבלתי בהם. אז כתבתי במבט ספורט וכתבתי יפה, ואחר כך הלכתי לקורס עורכי תוכניות רדיו, קראו לזה בכל ישראל. הייתי במחלקת החדשות לא בהצלחה, ובתרבות ואומנות כן בהצלחה. ואז לקחו, הדור השני של העיר, הייתי שם, ומשם עולם העיתונות הפך להיות לחלק מרכזי בחיי. אז שנים ארוכות הייתי בעצם, איך זה נקרא? קבוצת שוקן. התחלתי מהדור השני של העיר, שם כתבתי ספורט. בעצם ההתמחות שלי הייתה מכדורסל ומטה. כלומר, כדורגל אף פעם לא הייתי יותר מדי. כתבתי על כדורסל בענפים קטנים, ובאמת האהבה חיפתה, כתבתי בכישרון. הייתה אמירה במסדרונות העיר, שאם אתה מעל גיל 35 ואתה עובר במסדרון יורים בך. אז כבר עברתי את גיל 35 ואז הלכתי לחדשות. בחדשות חוויתי דבר שעד אז קראתי אך ורק בעיתונים. סוגרים מפעל. כלומר, הוצאנו עיתון, קמנו למחרת בבוקר, הלכנו למערכת והדלת סגורה. זה היה בלתי נתפס, ממש בלתי נתפס. הרגע הזה, המערכת הייתה אז ברחוב יגאל אלון, כך שכל האפיזודה שלי בחדשות הייתה מאוד קצרה, פחות משנתיים. ואז אני מגיע בהתאם איך אומרים, בכל גיל אתה בתחנה אחרת באותה קבוצת שוקן, ואז הייתי בהארץ 7 שנים, לפני זה הייתי כתב צבאי 2 במעריב, וזו הייתה תקופת הסבל היחידה שלי בעיתונות. לא הסתדרתי שם. לא הייתי בבית הטבעי שלי. שם במעריב בכל זאת התפתח העניין הזה של כתיבה על צבא. אנחנו בתקופת לבנון, אני מאוד אהבתי לצאת לפעילות בלבנון. אני גם בעיקר אהבתי את ההרפתקה שבדבר, אז היה שדה דוב, קמים בבוקר מוקדם, טסים לקריית שמונה, נכנסים ללבנון, מגיעים עד סוג'וד, כל המקומות האלה המפחידים. הרגשתי הכי בטוח בעולם, ואז יוצאים, ועם הטיסה האחרונה אני בתל אביב, ואני פוגש את בלה עוד בערב ואנחנו יוצאים. אהבתי את זה. זה היה כזה כיף. עכשיו... לפי הלוח זמנים שלי, היית רווק עד גיל די מאוחר. לא, הייתי נשוי, מגיל 27 עד 30 הייתי נשוי.
3 שנים, נפרדתי ב-80 ואת בלה פגשתי ב-84. והורים היינו ב-89. אז זה תקופת לבנון, שהייתה תקופה באמת... היית מוגדר ככתב צבאי? במעריב הייתי כתב צבאי. בארץ ההגדרה הייתה כתב לענייני צבא. כי בארץ זה היה בנוי על מחלקות, ואני הייתי שייך למוסף. ואז לא אהבו, כלומר, אם היית שייך למוסף, כתבת רק במוסף. אם היית שייך לחדשות, כתבת רק בחדשות. אבל, אז אני כתב לענייני צבא. ובקשר לזה, רק השבוע התעורר הסיפור הזה שוב. העורך שלי, אז חנוך מרמרי ומי שהיה סגנו יואל אסטרון, היו להם כל מיני הרצאות שהם נתנו לגופים ציבוריים נקרא לזה, ופעם אחת הם הלכו ונתנו הרצאה במכללה לביטחון לאומי, והם אמרו איך הארץ כותב נגד צה"ל וכל זה. ואז הוא אומר להם, למה אתם מדברים ככה? יש את אביחי בקר. אז לכאורה אני הסנגור. אבל במקביל, עכשיו אני אתרגז, במקביל, רציתי לעשות תזה ב-MA ולכתוב על מלחמת ההתשה ברמת הגולן 74, כלומר עם מצרים כבר היו הסכמים, וזה מסעות הדילוגים של קיסינג'ר הלוך וחזור הלוך וחזור, ורבים מחבריי אז נהרגו ברמת הגולן בהתשה. רציתי לכתוב על זה תזה. פניתי לענף היסטוריה, ענף היסטוריה אמר כן, ועכשיו בוא נלך נשיג את התקציב. העבירו את זה למי שהיה אז מפקד המכללות, גרשון הכהן, והוא אמר, אביחי בקר שונא צה"ל, אני לא מאשר לו שקל. אז אני לא עשיתי תזה את העבודה הזאת, אבל אני אומר לך 2 אירועים במקביל. הוא אומר, תקראו את אביחי בקר, יש לנו אחד בעד צה"ל, והוא אומר, הוא שונא צה"ל. אז, ובשנת ה-50 למדינת ישראל, הכריזו על תחרות הכתבה הטובה ביותר, המוצלחת ביותר בתחום הצבאי. אחד היה בטלוויזיה, באלקטרונית, עיתונות אלקטרונית, ואחד היה בעיתונות הכתובה, והכתבה שלי זכתה, וקיבלתי את פרס פרלמן, שהיה דובר צה"ל הראשון, ומי העניק לי את הפרס? יצחק חופי, שהעניק לי את הדרגה בפוריה. נו, מה יותר מזה? ואז אבא שלי, אבא שלי תמיד התגר אותי, גם בחייו וגם אחרי מותו, היה לו משפט, בשביל זה שלחתי אותך לריאלי, כי היה צריך לשלם. כלומר, ריאלי זה בית ספר פרטי, ושילמנו, ואנחנו לא היינו מעמד בינוני מבחינת הכנסה. אז תמיד הוא התגר אותי, בשביל זה שלחתי אותך לריאלי, ואז שהוא היה בטקס, וחופי מעניק לי את הפרס וזה, אז זה היה פעם ראשונה שהוא נרגע. בשביל זה הוא שלח אותי לריאלי. תראה, בעיתונות כתבתי בכישרון, אבל זה לא היה בדם שלי. זה לא היה בדם, כי באמת בחיים לא כתבתי עד שכתבתי. זה לא... איך אומרים? זה לא בא מהלב. עשיתי את זה מצוין. אבל למה אני אומר את זה? כי בעיסוקי הנוכחי, שאני כבר 16-20 שנה עוד מעט כמדריך, זה מהלב. העיתונות היה יפה, היה מוצלח, כל מי שתשאל, אביחי, איך הוא כותב יפה וכל זה, אבל כמו שאהבתי לעשות את זה, ביום שהפסקתי לכתוב, זה נגמר. אתה למדת בכלל עיתונות? לא למדתי עיתונות, אבל הייתי בקורס מאוד יוקרתי שהיה אז בכל ישראל, קורס עורכי תוכניות רדיו.
ובקורס היו המאורות הגדולים של הרדיו, אז מתחיל נקדימון רוגל, יצחק רואה, כל אלה היו המדריכים שלנו. עד היום, הרדיו זה אהבת חיי. אבל יש הבדל גדול בין רדיו לעיתונות כתובה. נכון, נכון, ולכן הסיפור על רמי רוטולד שאמר אהבה. לא נולדתי כותב, נולדתי מדבר, נולדתי מספר. זה גם מה שאתה עושה היום, נגיע לזה. כן, כן, כן. ולכן, לא במקרה אמרתי לך, ברגע שנגמרה עיתונות זה לא משהו שחסר לי. אני זוכר שפיטרו אותי, אמרתי לשוקן, תן לי עוד 4 חודשים, יש לי עוד כמה מאמרים שאני יושב עליהם, וברגע ששחררתי את המאמרים האלה, הרגשתי זהו. מה שהיה לי לומר לעולם, אמרתי עד הדבר האחרון שבהם היה לי קל. ושוב, אותו דבר קרה לי, לא שתכננתי שזה מה שיקרה. אני קם למחרת בבוקר, יש עיתון, העיתון מוצלח, הכל בסדר, לא צריך אותי. עכשיו, התחושה שלא צריך אותי זה שחרור מוחלט. אין, אתה מסתובב בעולם איזה כיף, אין אחריות. אין בעיית פרנסה באותו זמן? תראה, אסור להתעלם מהעובדה אגף השיקום של משרד הביטחון נתן לי את הרווחה בחיי. כל פעם אני אומר, מה הייתי עושה בלי זה? לא ברור. מגיל צעיר יש לי כסף. עכשיו, מה קרה? בלי שתכננתי. אני גם פנסיונר של צה"ל. עכשיו, לא הספקתי הרבה לצבור, אבל כיוון שחתמנו קבע 3 שנים והייתה לי יתרה, הם הביאו את זה, אני לא ידעתי. אז אני מקבל גם קצבה מצה"ל. עכשיו, מגיל 33 התחלתי לעבוד, אז התחלתי גם להתפרנס. ואז גם אבא שלי לימד אותי, וזה הסיפור של הארץ, שברגע שתגיע לשיא המשכורת, זה הרגע שאחריו יפטרו אותך. ושזה קרה לי, הבנתי. הנה, אבא שלי צדק. עכשיו, הוא אמר את זה עוד לפני שסיפר לי, כי זה מה שקרה גם בחיים שלו. ואז אומרים לך, בכסף שלך אנחנו יכולים להשיג 2, וזה נכון. אז מכל הבחינות, אחד שלא נהרגתי על זה, לא לקחו לי ממני את הילד בזה שהפסקתי לכתוב. אז עכשיו, לא שמחתי, לא אמרתי, וואו, איזה כיף, פיטרו אותי, לא. אבל טראומה, משבר, דיכאון, עצב, לא. ממש לא. אמרתי, העיתונות, זה שנפרדתי ממנה, לא הייתה אבדה גדולה בשבילי. אמרתי, אני לא מברך על זה, שוב, שיהיה ברור, אבל... ואז לתוך החלל הזה, אני לא מאמין אגב בסיסמאות, נסגרת דלת, נפתחת דלת חדשה. אני משנת 77 לומד גרמנית במכון גתה. עכשיו זה, איך הכל התחיל? וזה עד היום אני משנן את זה לרבים. לפעמים משהו שנכפה עליך, בהכרחה קובע את גורל חייך לטובה. עכשיו, מה קרה לי? אני סתום שפות, סתום. ובאוניברסיטה לתואר ראשון אז נדרש שפה זרה שנייה, מעבר לאנגלית. ולמדתי צרפתית, ונכשלתי. כי אני סתום שפות. ואז נכפה עליי ללמוד גרמנית. עכשיו אני כמובן עשיתי מהומה, גרמניה, רצחו את סבא שלי, רצחו, אין לי משפחה, אין לי הורים, אין לי זה, אבא שלי יתום. אמרו לי, יפה מאוד, אתה יכול לצעוק עד מחר, אבל אין תואר בלי זה. אז נכפה עליי ללמוד גרמנית. אני נכנס לכיתה, אני תופס. וואו. עכשיו,
זה היה פלא, אין לי שום יסודות, אני לא יודע שום דבר, וגם בראש אני יודע שאני סתום. ואז אני כמובן מקבל את הפטור, כל אחד מאיתנו יקבל פטור, אבל מרוב התלהבות שאני תופס, התחלתי ללמוד גרמנית כתחביב. ובמשך מ-77, במשך עשרות שנים, אפשר לומר, שלא לתכלית, אני לומד מ-77, מסדאת, זה היה בביקור סדאת, ועד 2006, שפעם ראשונה תרגמתי את זה למקצוע, אני לומד כתחביב. ושם היו 3 פעמים, היה התלמיד המצטיין מקבל מלגה, נוסע לגרמניה, חודשיים גרמנית. עכשיו, אני לא אוהב, אני בטלן, אני לא אוהב לעשות דברים. אני בכלל דוגל בפרט, תכניס את זה ככל שעושים. לא צריך לעשות, לא צריך להחליט. כלומר, כמה שפחות החלטות. החיים יובילו אותך לדברים הנכונים. אבל שמאתגרים אותי, התלמיד הכי טוב בכיתה מקבל חודשיים לגרמניה. ככה? הופה, אני אראה לכם. אתה עובד לפי תמריצים. תמריצים משגעים אותי. אני חרמן עליהם. ואז נסעתי פעם אחת, נסעתי פעם שנייה, וכל פעם הגרמנית שמשתפרת, אבל אני לא עושה בה שימוש אפילו לדקה, וגם לא במסגרת עבודתי אז כעיתונאי. אלא על גלי זה שזה הולך לי. בסדר, עד עכשיו לא קרה שום דבר, והנה אני פוגש את בלה, שלמדה בצעירותה ארכיטקטורה 5 שנים בגרמניה, והיא ב-2002 נסעה לפגישת מחזור, עם חבריה מתקופת האוניברסיטה, אחרי עשרות שנים. וכיוון שזה אמור היה להיות מרגש, היא אמרה, אביחי בוא איתי, כי אני לא אעמוד בזה. בפגישה המחודשת. אני נוסע, ואז קורה לי משהו, אני את העולם בחנתי עד אותו רגע, כלומר לא, גם עוד כמה שנים, עם מי, סלח לי על מה שאני מספר לך, עם מי אני מוכן לצאת למערב. ככה אני בחנתי את החברים שלי. חלקם חברים עד עצם היום הזה חברים טובים, ועם חלקם אני לא מוכן לצאת למערב, אפשר שהם גם לא מוכנים איתי, אבל ככה בחנתי יחסים בין התפיסה הצבאית הזאת. בנים ובנות כאחד. אני פוגש את החברים של בלה מתקופת הלימודים, אני אומר לה, אז לא בדיעבד, בלה, עם כולם הייתי יוצא פה למערב. כלומר, נדלקתי מהאנשים, ונדלקתי מברלין. ואז גם אמרתי לה ככה, אני זוכר עשיתי ככה, בלה, זאת לא עוד נסיעה, קרה פה משהו. ואז כבר הייתי עיתונאי, אז הצלחתי לקבל מלגה שלישית, במלגה השלישית ביקשתי שזה יהיה בברלין, הייתי עוד חודשיים, והתמחיתי בברלין להנאתי, שוב, לא עושה בזה שום שימוש. זה היה, מאוד נהניתי לחזור להיות תלמיד, זה ב-2002, אני כבר לא ילד, ב-2003 המלגה, קמים בבוקר, לומדים מ-9 עד 1, לומדים, ב-2 סיור, ב-6 הרצאה. לקחתי, עכשיו הכל זה לא חובה, כל יום לקחתי את כל המשולש הזה. נדלקתי על העיר, נדלקתי על ההיסטוריה והכל. בסדר, יפה, זה התחביב. ואז נודע לאיזו חברה, כאן חברת טיולים, שאני מתמחה בברלין. קראו לזה קשרי תרבות. הם נהגו לכל יעד לשלוח נבחרת. פרופסורים וידענים, והם צרפו אותי לנבחרת של ברלין. 5 מדריכים. הייתי איתם 3 שנים, סנתי הדרכת קבוצות.
אני לא מסוגל. ונמאס להם ממני ובמקביל, כלומר נמאס לי מהם ובמקביל נמאס להם ממני, כי הם ראו שזה לא בשבילי. ואז אמרתי, אני אעשה את הטיולים באופן עצמאי, אני אקים את החברה הקטנה שלי. עכשיו אמרתי, רק רגע, מה החברה הקטנה? איזה חברה קטנה? אתה זר, ואני לא אוהב להיות זר. ואז נתתי לעצמי את התשובות, אתה לא זר כי יש לך שפה, ושתיים, יש לך את החברים הגרמנים. וכיוון שאני אוהב ואהבתי את העיר, אמרתי, בהתחלה נתתי לי תקופה כזאת, אמרתי, תיסע לחודש, פתחתי אתר, שזה כמו לפתוח חנות, יבואו, לא, גם אם לא יבוא אף אחד, לא עשיתי תוכנית כלכלית, גם אם לא יבוא אף אחד, ויוקר המחיה היה שם 0, אני אוהב להיות שם. ולתדהמתי, הגיעו מטיילים. הגיעו עוד ועוד. אמרתי, שמע, מה הולך פה? נגמר סיור, אתה מקבל כסף ביד. פעם ראשונה שנהייתי עצמאי. וואו. ואז הגדלתי את המנות יותר ויותר, עד כדי שהייתי גם, היו שנים שהייתי חצי שנה שם. כלומר, עד הגבול של 90 יום, ואחר כך עוד מחזור של 90 יום. כן? וזה מסוג העיסוקים, בניגוד אגב לעיתונות, שאמרתי, אם יפטרו אותי, פה לא היה מי שיפטר אותי. אבל אם נגיד היה בשלב הזה של חיי, כזה מצב שאם יפטרו אותי, בזה אני כבר לא אעמוד. כלומר, היחיד שיפטר זה אני אפטר את עצמי. אני רואה מטיילים, אני משתגע, מרחוק. איך אני אומר, אני אסחרר אותם, הם לא יודעים מה יעבור עליהם. כלומר, זה העיסוק שמבחינת האיכויות שלי משתווה לאלוף הנוער בריצת 800, קמב"ץ בעזה ומדריך בברלין. שזה הכי נפלא שיכול להיות. מה זה סיורים של יום אחד, של כמה ימים? בהתאם לכמה אתה מוכן להשקיע בהיכרות. זה בנוי ככה, שמישהו פונה אליי, מה מעניין אותך? כי מלבד ביולוגיה, אני נגיד ב-30 סיורים שונים. יש לי בברלין. וכל פעם שאני נמצא שם, נולדים עוד 2 ועוד 2 ועוד 2 ועוד 2. זהו, בזה אני עוסק מ-2009 עד היום. אפשר שזאת תהיה השנה האחרונה, אבל מסיבות שונות לגמרי, כי חוקי ההגירה, הכניסה והיציאה הוחמרו, וכל מיני אפשרויות שהיו לי עד עכשיו כבר לא היו קיימות לגבי השהות במקום, אבל זה כבש את ליבי, העיסוק הזה. מטיילים, זה נפלא. זאת אומרת, היום אתה חי בעצם חלק מהשנה בברלין? מאז 2009, כן. בברלין אתה עובד, ומה אתה עושה פה בארץ? דבר ראשון, יש לי פה משפחה, שזה... זה עבודה. לא, אני אוהב להיות פה. אתה יודע, אני יורד פה לרחוב, ואנשים שמכירים אותי שואלים אותי, מה אתה עושה פה? אני אומר, מה זה מה אני עושה פה? זה הבית שלי. אז זה דבר אחד, אני עושה גם סיורים בתל אביב. אבל זה לא משתווה מהבחינה הזאת לברלין. ברלין זה מרכז הכובד, ואני מוציא, אני גם נקרא לזה התחביב, שהוא יותר מתחביב, אני שבילאי. שבילאי זה שביל ישראל, שביל פה, שביל שם, אין שביל בארץ שלא עברתי. ואותו דבר, אנחנו בלבני מטיילים מאז 86 באירופה, במסלולים מרתקים מאין כמותם, ומהרגע שגיליתי את טירול באוסטריה, אני
פתחתי שירות ייעוץ בהזמנות, אני שולח מטיילים, אני עושה עבורם הזמנות, אני מתכנן להם את לוחות הזמנים, שם זה בלעדיי. וזה פועל מאז 2007, ואני רואה ברכה בעמלי מהמסלול הזה. אתה אומר שאתה שבילאי ואתה מדריך, הרגל, סיפרת לנו שכמעט קטעו אותה, איך זה משתלב? אז בוא תשמע סיפור. עכשיו מה שאני אספר על זה מיסטי. דבר ראשון אני עושה המון ספורט, אבל זה אני עושה מאהבה, זה לא קשור לבריאות. כלומר, מהרגע שהתאהבתי בספורט אז התחרותי, עד היום ספורט בשבילי זה משהו שאני חייב בו. כלומר, נטיית הלב היא קיימת. עכשיו, לרגל, אל תצחק, כי זה מה שמנחה אותי, אני אמרתי לה, לא ילך לך. לא, אמרתי לה, לא ילך לך. ככל שתכאבי יותר, אני אעמיס עליך יותר. ואז היא עזבה אותי. ממש ככה. כלומר, הדבר שהכי נורא כאבים, אין לי כאבים. אין לי כאבים. ואני חושב שחלק גדול מזה, כלומר, אני מאמן אותה והכל, במקרה הזה זה רוחני, הרגל מבינה שלא יעזור לה. אבל בכל זאת יש מגבלות. בסדר. אז למשל, נגיד אם אנחנו מדברים על מגבלות, ואין יעד שקבעתי ולא פסגה שרציתי לעלות, לא עליתי, קל לי לטפס, לעלות, קשה לי לרדת. זה נכון. עכשיו, נגיד בכל שביל שאתה נכנס אליו אומר 2:40, 5 שעות 10, דברים כאלה, כל עוד זה עלייה, אני עומד בזמנים. בירידות אני כמעט צריך להכפיל. אז תמיד כל מסלול שאני בונה, אני דואג שתהיה יותר עלייה מאשר ירידה. אבל אומרים שלכל עלייה יש ירידה. כן, אבל לא באותו שיעור. למשל, נגיד, בוא דבר, תגיד לי, היום עולים 1200 מטר. יפה, 1200 מטר זה 4 שעות, זה 300 מטר בשעה. יפה, עולה בקלות. בוא ניתן לך משל, עוד מעט נלך על הירידה. אם אני במשבר, אני צריך עלייה. כולם הולכים הפוך אגב. ואז אני לא ארד את ה-1200, אני אעלה למקומות האלה כאשר אני יודע שאני יכול לרדת עם מעלית, אבל אף פעם אני לא אעלה עם המעלית, אני ארד איתה בכל תכנון שאני עושה. אז תראה, מרבית חבריי החליפו בברכיים, החליפו ירחיים, אני בן 75, לא הרפאתי מהרגליים וזה עוד לא קרה לי. במקרה הזה אני חושב שזה לא מקרה. לא הרפאתי ממנו. לא יעזור לך. אביחי, לפני סיום, ספר לי על המשפחה הגרעינית שלך. טוב, אז כמו שאמרתי בהתחלה, הפעם ראשונה שדיברתי עם בנות היה בגיל 18. עכשיו, לאור מה שאני יודע מסביב, אנשים זה קרה להם לפני. אני הייתי בן 27, ניסיתי, הייתי 3 שנים נשוי, כזה נישואי בוסר. התחיל בכיף ונגמר בכיף. כלומר, שום מורשת לא נשאר לי, שום כאב, שום צלקת ושום ילדים כמובן. היו כמה חברות, את בלה אני פוגש ב-84, ב-89 ילדנו את דניאל שהשבוע חגגנו לו 37, אחד יחיד ומיוחד, ילד אהוב מאין כמותו, ואחת הסיבות שאני רוצה לחיות לנצח זה לא לעזוב אותו. ולאושרי הוא מאוד אוהב את הוריו, רק זה לא מתבטא רק בתחום הזה, אבל משהו נחמד, אנחנו לקחנו אותו לטיולים מסעות שלנו מגיל מאוד צעיר.
תמיד טעינו אם הוא לא יבוא אלינו יום אחד ויגיד, תגידו הורים, מה שיגעתם אותי עם כל הטיולים האלה? מתברר שבלי יותר מדי, הוא לקח את מה שאנחנו עשינו, והעלה את זה בחזקה שלישית, מבחינת, איך אומרים, לעולם לא יתקנא אדם בבנו ובתלמידו, מסעות שהוא עושה, ואז חייכנו אחד לשני ואמרנו, הצליח. הוא חי בתל אביב, 7 שנים הוא היה בירושלים, עכשיו הוא שנה עם זוגתו בפריס, כלומר הם קבעו לנסוע בשנה, בלה אדריכלית במקצועה, חדלה לעבוד לפני 2 ואני מקווה לעבוד עד יומי האחרון, כאשר את השלב הבא, אני לא מכיר במילה קריירה, אלא השלב הבא בתעסוקה, אני מתעתד להיות מורה. אני אהיה מורה לגיאוגרפיה, היסטוריה, מולדת, לא יודע איך קוראים לזה. במערכת החינוך. במערכת החינוך. כי אמרתי, את זה כבר בשנה שעברה, שידעתי שחוקי ההגירה הולכים להקשות עליהם באירופה, אז ידעתי שזו הולכת להיות שנת פרישה, ואם לא השנה הזאת, אז שנה הבאה. אז, וכיוון שבעבר הייתי מורה ועשיתי את זה בהצלחה יתרה, אז אני מתעתד, אז מקום אחד יגידו שאני מבוגר, ומקום שני יגידו שאני זקן, ומקום שלישי יגידו שאני קשיש, אבל שאתה רואה את כמות הדרישה למורים, זה פשוט כואב הלב כמה, אז ברור שמישהו ירצה אותי, ואני עושה את זה בכישרון רב. לאור, הייתי מורה בבית הספר שבו למדתי, בריאלי 3 שנים, וזה היה נהדר. עכשיו, הייתי ממשיך בזה, לולא ברלין תפסה תנופה, ובית ספר התגמש לקראתי, כל עוד הייתי שם מספר קטן של חודשים בשנה. אבל ככל שברלין תפס נפח גדול וגדול יותר ויותר עד כדי חצי שנה, אז לא יכולתי להמשיך. ואז אני מתעתד לחזור לשם. עד יומי האחרון. יוסי אלפנט מת על הבמה, אני על הקתדרה. אביחי, אני רוצה להודות לך על הרעיון ועל הדברים האלה. אתה בפני קריירה חדשה, כמו שהבנתי, שלא רעה. אל תקרא לזה קריירה, כי גם, למה שאני עושה עכשיו בעיתונות, אני גם לא ראיתי בזה קריירה. עיסוק, תחביב, מה זה? עיסוק. זה כמו, למשל אומרים לי, אחרי פרישה, אז מה שאתה עושה עכשיו זה תחביב, אמרתי, חס וחלילה, זה העיסוק שלי. זה העיסוק שלי, זה משלח ידי, ואני מוסיף, במקרה הזה, הדרכה היא אומנותי. יש פה יומרה, אבל עליי, תבוא לסיור איתי, תגיד, אביחי, אתה ענק. אז שוב, אני רוצה להודות לך, ומאחל לך בריאות טובה. סיפור כבר בנחת. היום הייתי בסקר מנהלים, הייתי בסקר מנהלים, ובמסגרתו יש ארגומטרי. זה משהו טרי לגמרי. אני נכנס לארגומטרי, אני רואה הרופא אתיופי. אמרתי, אתיופי? אני אראה לו מה זה. אלה מבינים, אני אראה לו מה זה. בקיצור, הרבצתי ביצוע על הארגומטרי. הסקר האחרון מנהלים שעשיתי היה לפני 6 שנים, אז הייתי בדרגה 8 מתוך 10, היום הייתי 9 מתוך 10. עכשיו, וזה הכל הודות לו. עכשיו, אם היה מישהו רגיל, אז אני הייתי נותן את הביצוע שלי. אמרתי, אבל הוא אתיופי, הם יודעים מה זה, אני אראה לו. אתה אוהב לכבוש פסגות, אני רואה. לאתגר את עצמך.
אני אומר לך, אני אוהב לא לעשות כלום, אוהב, ואני גם אומן בזה, תביא לי אתגר, אין פסגה שיכולה לי. כמו שאמרת עם השפה הגרמנית. עם השפה הגרמנית, ואני לוקח ממך עוד דקה. היום דיברתי עם זה עם בלה, דבר שהיום אני לא מסוגל לעשות. יש פסגה שם בטירול, נקרא אוהן אייפן שפיצה. פסגה, עוד פעם, הגובה לא יותר מדי מרשים, 2754, אבל כלולה מאין כמותה. הלכנו לשם עם מדריך. לפני האוהן אייפן שפיצה יש אייפן שפיצה, שזה הרכס לפני. ואז המדריך אומר, תשמעו, אנחנו הולכים עכשיו לאתגר רצחני, תחכו פה, מי שמשער שהוא לא יוכל לעמוד במאמץ, ואנחנו נמשיך ונחזור אליכם. אני אומר, אני הולך. אנחנו עולים לפסגה הזאת, לא זוכר דבר כזה, הגעתי לפסגה, בכיתי מרוב התרגשות שהצלחתי. עכשיו, אנחנו בתוך עננים בכל הכל, הוא מסתכל מסביב המדריך, מה אתה עושה פה? הוא אומר לי, הוא ראה שאני עם הרגליים הדפוקות שלי, מה אתה עושה פה? אמרתי, אין דבר כזה שאני לא... אבל ואז אני שואל אותו, תגיד, אבל איך אני יורד מפה? לעלות, מה הבעיה? אז זה הנמשל. אוהן אייפן שפיצה, תזכור. שוב תודה רבה. בכיף. הרבה בריאות. בכיף.